נשאלתי שאלה מעניינת. ומה הדרך הכי טובה לעשות אקספוזיציה לסרטון? לא זאת. מה זה בשבילי סטודיו בונקר? הייתי חייב, הריברס שם עם העשן היה פשוט מגניב. בואו תראו. אלאבס, איך אתה מסכם את הפיילוט הראשון שלנו? הייתי בטוח שזה יהיה קצת לוגיסטיקה, אתה יודע, משהו מאתגר, אבל היה מאתגר, היה בסדר. זה היה שווה את זה, כי הבאנו הרבה שנה, הבאנו כמות הכי גדולה שתן פעם היי, ג'סטי, קיבלת. עכשיו טובי, עכשיו טובי. עכשיו טובי, עכשיו טובי. עכשיו טובי. גל, לך היה לך. עכשיו טובי. 2025 הוא עכשיו טובי, כי המגלת מדופוקה שלו מהרבורים. יש מקום... איגור, קייט, איך היה להיות על הבמה? כל אחד מאיתנו יש משהו אחר בראש? הכל! לא, אני לא מוכן. למי אכפת? אנחנו גם בלי שירה, בלי אכפת לי. בלי פה. מה שלומך? איך היה לך? בלי משמע אוזנייך, ממה הכי נהנית הערב? אוי, נהניתי מהבחורה שאני לא יודעת את שמה, לא זוכרת את שמה. זוכרת איך היא, מה ניגנו, מה היה הסטייל? זה מכינור. זאת תמר. תגיד מילה על הפסטיבל. אחלה מלאבס, אחלה חבר'ה. אנחנו ג'סיס דרים.